שלום, שמי סי, אני אוטיסטית עם הפרעת קשב וריכוז, והכנתי כאן איזושהי מצגת שרציתי לשתף בעולם, שמתקשרת בעצם איך אנחנו מסתכלים ומסתכלות על שונות מוחית. אז קצת עליי, אני אוהבת ללמוד, לחקור ולחפש דרכים חדשות להתבונן על דברים דרך משקפיים שהם לא בהכרח המשקפיים הרגילות הקונבנציונליות שאנחנו משתמשים בהם. תחומי עניין שלי כזה קשורים הרבה פעמים לבני אדם, לשונויות, לצדק, לכל מיני דברים של פסיכולוגיה, רוחניות, כל מיני דברים כאלה. אני רואה שאני פשוט אנורמלית, כזה אני לא, בהרבה דברים לא קונבנציונלית, לא בדיוק כמו רוב האנשים, ואני לומדת לקבל את זה באהבה ולראות את הפלא שאני. והמצגת הזאת היא בעצם נולדה כחלק מהתהליך הזה שאני עושה להתבונן על עצמי אחרת, וכזה העבודה על המצגת הזאת והרעיון שרציתי לשתף פה הוא חלק מהמסע שלי סביב הדבר הזה. אז מה יהיה לנו בעצם? זה יחולק לשתי מצגות, זה לא יהיה מצגת אחת, אלא שתיים. המצגת הראשונה תדבר על המצב שהוא במיינסטרים, שתי גישות כאלה שהן שולטות, ונבחן איך הגישות האלה באות לידי ביטוי, ואיך הן משפיעות על הבריאות הנפשית שלנו. ובחלק השני נלמד כזה כל מיני חלופות שיש לגישות האלה, ונתמקד באחת החלופות שאני מחבבת במיוחד, ונלמד איך ליישם אותה בחיינו, כלפי עצמנו וכלפי אחרים ואחרות. אני לא רואה בעצמי אשת מקצוע באיזשהו תחום, אני כרגע סטודנטית לעבודה סוציאלית, בהשלמות לתואר שני, עשיתי תואר ראשון בפסיכולוגיה וביולוגיה, למדתי כל מיני דברים אלטרנטיביים ושיטות אלטרנטיביות, תטא הילינג, תקשורת מקרבת, גישור, כל מיני דברים כאלה. ואני לא מרגישה שיש לי איזושהי מומחיות בוא נגיד שהמומחיות שלי זה האוטיזם באיזשהו מקום והרצון לחקור וללמוד דברים חדשים. ואני ממש מתרגשת. אז ההזמנה שלי לגבי ההצגה הזאת, זה בעצם אני מזמינה אתכם להתבונן איפה הרעיונות שאני אציג הם רלוונטיים ובאים לידי ביטוי בחיים שלכם ושל הסובבים אתכם, אם כזה אתם לא דייברג'נט או שונים באיזושהי צורה, אז כזה לדבר על אנשים שסביבכם. אם יעלו התנגדויות, חוסר הסכמה, זה ממש ממש בסדר. זה חלק מהתהליך, לכל התנגדות יש סיבה וכדאי לשהות איתה, לאפשר לה להיות ואולי אפילו לנסות להבין מאיפה היא נובעת. אם תצליחו להישאר עם ההתנגדות הזאת ולהמשיך ביחד במסע הזה שבעצם יחולק לשני חלקים, מהמם. אם לא, זה גם בסדר, יכול להיות שזה לא בשבילכם, זה לא מדבר עליכם, אני לא מדברת עליכם, זה הכל האופציות אפשריות. המטרה היא לא להשתכנע, לא לנסות כזה להשתכנע במה שאני מדברת, אלא לפתוח את הלב ואת המחשבה ואת ההסתכלות שלנו ולשאול שאלות ולהטיל ספק בכל מיני תפיסות קונבנציונליות. אז יאללה, בואו נתחיל. בואו נתחיל רגע מכמה מושגים בסיסיים. אז המושג ראשון הוא נורמליות. מה זה נורמלי? נורמלי זה בעצם איזשהו תיאור שהוא סטטיסטי, אובייקטיבי, כזה ניטרלי, שאומר מה נפוץ, שכיח, טיפוסי, משהו שהוא אה, שכיח, שהוא קורה הרבה, הוא נורמלי. אוקיי? זאת אומרת, כשיש לנו פה את העקומת פעמון הזאת, אז החלק האמצעי זה היותר נורמלי, והחלקים החיצוניים זה אפשר לקרוא לזה אולי הנורמלי, כזה הלא נורמלי. דוגמאות, אולי יש לזה שמות, אני לא זוכרת כרגע. דוגמה, נורמלי, האם לכתוב ביד ימין זה נורמלי? אז התשובה היא כן, כי זה הדבר הנפוץ, בערך 90% מהאוכלוסייה. האם זה גם טבעי? בהחלט. כתיבה ביד שמאל, האם זה נורמלי? התשובה היא לא, כי רוב האוכלוסייה לא כותבת ביד שמאל. האם זה טבעי? כן. עיניים ירוקות, כחולות, שיער בלונדיני, שיער ג'ינג'י, האם זה נורמלי?
לפחות בישראל? אז התשובה היא לא, כי זה לא מה שנפוץ. האם זה טבעי? כן. האם ה-IQ של 124, שזה יחסית גבוה, נחשב נורמלי? אז לא, זה מחוץ זה כאילו בהקצוות של העקומה שלנו. האם זה טבעי? כן. ילד או ילדה שמעדיפים לשחק לבד מאשר לשחק עם חברים, האם זה דבר שהוא נורמלי? אז התשובה היא לא, כי רוב הילדים יעדיפו לשחק עם חברים כנראה. האם זה דבר שהוא טבעי? כן. תכף נגיע אולי לדבר על זה קצת יותר לעומק. עכשיו, היה לנו את העניין של הסבר מה זה נורמלי, שזה בתכלס דבר הרבה יותר פשוט ממה שאנחנו מדברים עליו ביומיום, אבל מילה אחרת זה המילה נורמטיבי. מה זה נורמטיבי? אוקיי, אז אמרנו שנורמלי זה מה שנפוץ שכיח טיפוסי. נורמטיבי זה מה שנחשב נכון לפי הנורמה. מה זה נורמה? נורמות זה כללים או ציפיות חברתיות שקובעים איך מקובל ומצופה להתנהג, לחשוב ולהרגיש בחברה מסוימת. זאת אומרת, הנורמות של החברה זה הכללים החברתיים של החברה הזאת. אז דיברנו על הנורמלי, אז אמרנו שזה תיאור סטטיסטי, נורמטיבי זה כבר שיפוט ערכי. כי זה אומר, הדבר הזה הוא בסדר או שהוא לא בסדר, הוא שלילי או חיובי, תכף נגיע לדוגמאות. אז כשאנחנו מדברים על משהו נורמלי, אנחנו פשוט מתארים תופעה, את הנפיצות, את מידת שכיחות של דבר. כשאנחנו מדברים על נורמטיבי, אנחנו כבר מתייגים תופעות, אנחנו אומרים, זה נחשב דבר שהוא טוב, נכון, נורמטיבי והוא בסדר, וזה לא נחשב כזה, מין כזה איזושהי דיכוטומיה כזאת. בדרך כלל, כאילו, זה הרעיון שזה תיוג דיכוטומי שהוא man-made, שהוא לא איך שהדברים בטבע. בעצם זה איך שאנשים החליטו לקטלג, לפרש את המציאות. זה לא באמת המציאות, זה מין ציפיות שיש לאנשים לגבי המציאות, וזה ככה. זה לא תיאור של המציאות, אלא תפיסות חברתיות ערכיות, מה מוערך בחברה מסוימת, זה משמר, כאילו אולי זה לא, טוב, כן, זה פשוט, זה משמר איזשהו סדר, את הסדר שקיים, את איך שדברים קורים היום, ובאותו רגע שהנורמה תקפה, וזה נותן איזושהי תחושה של ביטחון, שייכות, יציבות, כנראה עוד כל מיני צרכים לקבוצה השלטת. תיוגים נורמטיביים יהיו למשל, תיוגים חיוביים יהיו, זה יהיה נגיד בריא לעומת חולה, תקין לעומת לקוי, טוב לעומת רע, תפקודי לעומת תקול, לא תפקודי, חיוני לעומת מיותר, נטל, כל מיני דברים כאלה. אמירות נורמטיביות לדוגמה זה צריך לעבוד בעבודה מסודרת, 8 שעות ביום, 5 ימים בשבוע, צריך לרכוש מקצוע, להתחתן ולהביא ילדים, אסור לצאת מהכיתה בלי אישור והמורה, צריך לצבוע רק בתוך הקווים, אסור לדבר בספרייה, אסור לאכול עם הידיים, זאת אומרת יש לנו פה את הצריכים, שזה כזה איך אמורים להתנהג, ויש את איך אמורים לא להתנהג. זה כל מיני דוגמאות לאמירות נורמטיביות. ודוגמה כזאת היא ספציפית לגבי העניין של קשר עין, שזה תחום שאנחנו מכירים שלהרבה אוטיסטים ולאוטיסטיות יש אישו עם העניין הזה, אבל רוב האנשים כן שומרים על קשר עין כשהם מדברים. אז נוצרה איזושהי נורמה שאומרת, צריך לשמור על קשר עין, זה מה שאנשים נורמטיביים, זה מה שאנשים נורמליים עושים, אז זה מה שצריך לעשות. זאת הנורמה, ומה שעושה את זה כבר שיפוט נורמטיבי, זה להגיד, זה לא בסדר, לא לשמור על קשר עין. זאת אומרת, גם צריך לשמור על קשר עין, זה הנורמה, וגם מי שלא עושה את זה, זה לא תקין. זה להיות, אוקיי, אז היה לנו בנורמלי את התיאור הסטטיסטי, הנורמה משקפת את הערך התרבותי, והנורמטיבי אומרת שזה טוב או רע, שלילי או חיובי. הדוגמה שבחרתי לשים פה זה נושא של כתיבה ביד שמאל. סליחה, אז מה שקורה זה שזה באמת דבר שהוא לא סטטיסטית, הוא לא נורמלי, כי רוב האנשים כותבים בימין. שימוש ביד שמאל לכתיבה קוטלג בעבר כפתולוגיה מוחית, אני בטוחה שיש עוד מקומות בעולם
מעניין אם יש עוד מקומות בעולם שזה ככה, או אנשים שמחזיקים עדיין בתפיסה כזאת, אבל ממש היו אומרים, זה לא בסדר, זה לא תקין, משתמשים בכל מיני טיעונים דתיים, שזה במוסריים, מוסרניים, לגבי האם זה בסדר או לא בסדר לכתוב ביד שמאל, והתיוג שנוצר זה מי שכותב ביד ימין is right, זה נורמלי, ומי שכותב ביד שמאל זה שגוי, פגום, דמוניש, כאילו של שד, מסוכן, צריך היה לעצור את זה לכאורה. עכשיו, ברוח הגישה הזאת היה נהוג לכפות על ילדים שמאליים לכתוב ביד ימין, בניגוד לנטייה הטבעית שלהן ושלהן, לעתים תוך שימוש בענישה. עכשיו אני כותבת ביד שמאל, וגם יש כל מיני דברים שאני עושה ביד שמאל, למשל להשתמש במספריים, אף פעם לא הצלחתי להתרגל לעשות את זה ביד ימין, וכשהייתי קטנה היה לנו בבית כל מיני מספריים שהיו חד צדדיות, כאילו שהיה להם איזשהו מבנה כזה שאם הייתי מחזיקה את זה ביד שמאל זה היה ממש ממש לא נוח, וממש אהבתי לגזור, זה כאילו היה אחד הפינגס, הדברים שלי, ילדה אוטיסטית, ובאמת זה הקשה, זה היה סביבה שהיא לא מותאמת אליי, לא היה את הכלי שיאפשר לי לעשות את זה, אז אני מנסה לחשוב על ילדים שהיו צריכים, שממש הכריחו אותם להפסיק להשתמש ביד שמאל ולכתוב רק ביד ימין, וואו, זה נשמע לי ממש התעללות, וממש, כן, אני לא אגיד מילים קללות. וזה בעצם דוגמה שממחישה איך תפיסה חברתית יכולה להפוך משהו שהוא שונות טבעית, פשוט לא רוב האנשים עושים את זה, זה לא אומר שזה לא תקין, לפתולוגיה. מקרה אחר שהוא כזה אפשר להגיד שהוא הפוך, אז זה איזשהו אי שנקרא מרת'ס ויניארד, זה אי שבתקופה של המאה ה-19, כן, הייתה שם שכיחות, אני מנסה להיזכר אם אולי התפלפלתי וזה היה, וכתבתי פה לא נכון, אבל סליחה אם זה לא מדויק, הייתה שכיחות מאוד גבוהה של חירשות תורשתית, זאת אומרת הרבה ילדים היו נולדים חרשים, אחד מ-150 זה יחסית הרבה, יותר ממה שבאוכלוסייה בדרך כלל, ומה שקרה זה שכולם ידעו שפת הסימנים, זה היה שפה כזאת שהייתה טבעית, והשתמשו בזה. ואז מה שקרה זה שחרשות זה לא היה מגבלה, אלא פשוט וריאציה טבעית. זה לא היה משהו שמנע מאנשים להשתתף בחיים היומיומיים, לקבל שירות, לתת שירות, לעבוד, להחליט החלטות, להיות חלק בשיח. פשוט לא היה את החסם הזה, כי הסביבה הייתה מותאמת גם למי שלא שומע או שומעת. זה דבר שכן השתנה כזה כעבור השנים, נהיה יותר תחבורה פנימה והחוצה מהאי, וזה התמוסס, אבל הייתה תקופה שהיה את העניין הזה. זו דוגמה מעניינת לאיך לעתים משהו שנתפס כעובדה בשטח הוא בעצם תוצאה של מוסכמה חברתית. כן, זה לא נחשב, כאילו, אנחנו יוצרים את הנורמות האלה בקיצור. אם נשנה את המסכמה התרבותית, שזה הנורמה, תשתנה העובדה, זה כבר לא יהיה עובדה. זה בעצם יהיה מוסכמה שכבר לא קיימת, זה כבר כאילו לא נהוג, נגיד, להעניש ילדים שכותבים ביד שמאל על זה שהם כותבים ביד שמאל. אבל זה כן נהוג לעשות את זה לגבי דברים אחרים עדיין, שאני כרגע לא אציין אותם. אבל אולי בעוד 50 שנה, כשידברו על הדברים האלה, אז יגידו, וואי, איך בכלל עשינו את ההתנהגויות האלה, את השיטות האלה, ואיזה התעללות זה היה. אז סיכום ביניים, נורמלי זה תיאור סטטיסטי של שכיחות של דבר, ונורמטיבי זה שיפוט ערכי שבני אדם יצרו. עכשיו, כדי שנוכל להתחיל לדבר עוד מעט על להיכנס לעומק של הדברים, אז שנייה נדבר על מה זה אומר נוירו, כשמשהו הוא נוירו באיזשהו המשך, שהתחילית הזאת, מה שהיא מצביעה, זה משהו שמתייחס למוח ומערכת העצבים, זה הכל.
זה המון, אבל זה פשוט מה שזה אומר. דוגמאות: נוירולוגיה, חקר מערכת העצבים והמוח; נוירופלסטיסיטי, היכולת של המוח, הפלסטיות של המוח; נוירואתיקה, האתיקה של סוגיות אתיות כשאנחנו מתעסקים עם דברים בהתערבויות במוח. נוירונורמטיביות זה תיאור חברתי ערכי שקובע כי אופן חשיבה ואינטראקציה עם סביבה שהוא מסוים הוא הנכון. זאת אומרת, בדרך כלל זה יהיה הנוירוטיפיקלי, הטיפוסי. יש את הנוירונורמטיבי, אפשר להגיד שזה הנוירוטיפיקל, זה אותו דבר. זה נחשב הסטנדרט, ומוחות נמדדים לפי מידת ההתאמה לסטנדרט הזה. זה מה שקורה בגישות נוירונורמטיביות. והגישות האלה אוקיי, ועכשיו אנחנו בגישות הנוירונורמטיביות. המילה גישה זה דרך הסתכלות, מין משקפיים כאלה שאנחנו מסתכלים דרכם על תופעות, על סיטואציות בעולם, ולפי זה בוחרים איך להתנהל, איך לפרש את הדברים. אז גישות נוירונורמטיביות יוצאות מנקודת הנחה שיש אופן תפקוד מוחי תקין, וכל מה שלא תואם אותו נחשב בלתי תקין. אז איזה גישות נוירונורמטיביות יש לנו? אולי יש עוד גישות, אני שמה פה שתיים עיקריות שאני מכירה. הראשונה זה הגישה הפתולוגית, שהיא קצת יותר מוכרת, ולאחרונה כזה נתקלתי בגישה פונקציוליסטית, כן, שהיא גם ממש הייתה, כאילו כשקראתי מה היא אומרת, אז אמרתי, וואי, זה כל כך מתחבר לכל הנושא הזה של שונויות, של מוגבלויות, של כל הדברים האלה, אז החלטתי להעמיק בה, ודווקא זה יצא ממש ממש מעניין, אז תכף נגיע לזה, תפקיד החולה, כל מיני דברים שיש שם שמאוד מעניינים. אז בואו נתחיל אבל מה הגישה הפתולוגית. הנושא הקלאסי, פתולוגיה, מצב או תהליך שאינו תקין, חריג ומזיק, זאת אומרת חולי. כבר פה בהגדרה של המילה פתולוגיה כבר יש לנו את הנורמטיבי לא נורמטיבי, את השלילי חיובי, משהו שהוא נחשב לא תקין, זה כבר נורה אדומה. כן, וגישה פתולוגית מתייחסת למה שסוטה מהנורמה, כמשהו שהוא לא בריא, בעיה, הפרעה, מחלה שיש או לתקן או למנוע, להפסיק אותה, שזה בקיצר משהו שהוא לא טוב. בדומה לזה, כשמסתכלים על שונויות נוירולוגיות, על אוטיסטיות, קשב וריכוז, דיסלקציה, דיסקלקולציה, סכיזופרניה, כל מיני דברים שקשורים למוח שלנו, ומקטלגים אותם, אז בגישה הפתולוגית הם יקוטלגו כמשהו שלילי, הם יקוטלגו כמחלות, הפרעות או ליקויים, והם יהיו כזה בסקאלה של כאילו כמה זה חמור. אז בין אם נקרא לזה תפקוד נמוך, תפקוד גבוה, רמה 1, רמה 3, גם כן, כאילו אולי רמה 1, רמה 3, 2 זה קצת יותר עדין, אבל זה עדיין בתוך ה-DSM, זה עדיין בגישה שמקטלגת דברים שהם שונים כמשהו שהוא לא תקין, בעייתי. בגישה הפתולוגית, יש לנו אדם שהוא חולה, והוא זקוק להתערבות של מומחה כדי להבריא. זו המטרה. יש לנו חולה, עליו להבריא. ועכשיו, אנחנו נדבר על הגישה הפונקציאליסטית, הגישה התפקודית. הגישה הזאת היא מודדת את הערך של הפרט. אני השתמשתי במילה פרט כדי שזה יהיה קצת ניטרלי מבחינה מגדרית, לא היה לי רעיון למילה קצת יותר מתאימה, אז ניסיתי להקל על עצמי. אני יודעת שיש בזה משהו קצת אולי שנשמע מתנשא או משהו כזה, אבל בואו נתייחס לזה כ-person, אם זה היה באנגלית. אז איך הגישה הזאת היא מודדת את הבן אדם? לפי היכולת שלו להיות פרודוקטיבי ולשרת את המערכת השלטת, זאת אומרת, בגדול את הקפיטליזם, כאילו להיות בורג בתוך המערכת הזאת החברתית שכרגע משלטת. בכל מקום זה דבר אחר, אבל כן. לדוגמה, לעבוד במשרה מלאה, לעמוד בלוז, לתקשר באופן מנומס, ועוד מלא מלא דברים שחלקם מאוד מאוד קשים לאנשים שונים. זה דברים שלאנשים שהם לא שונים, אז הסף של כמה הם יכולים לסבול את זה, הוא יהיה יותר גבוה מאשר אנשים
עם שונות. גם, עוד פעם, זה הכללות, זה לא תמיד ככה, אבל לכל אחד יש את הנקודות האלה שיותר קשות לו, ולאנשים שהם עם שונות, אז הרבה פעמים זה יהיה יותר קשה מלבן אדם הממוצע או ממוצעת. אוקיי, אז הגישה הפונקציוניסטית רואה את החברה כמערכת שבה לכל חלק יש תפקיד שתורם ליציבות ולסדר החברתי. זאת אומרת, לכל אחד מאיתנו יש פונקציה ואנחנו צריכים למלא את הפונקציה שלנו בתוך המערכת הכלכלית הקיימת. נון-קונפורמיות, זאת אומרת, לא לקחת חלק בתוך התהליך הזה, או לא לעשות את המוטל עלינו ואת התפקיד שלנו, זה מערער את הסדר הקיים. מי שלא עומד בדרישה לשרת את המערכת, להיות חלק, לשחק את התפקיד של הבורג שלו בתוך המערכת, ולא עומד בקצב הנדרש, כאילו או שבכלל לא עושה את זה, או שלא עושה את זה מספיק מהר או מספיק יעיל, אז זה נחשב למישהו שפוגע בשלמות המערכת, ואכן זה בעיה, וזה מין כזה משהו שצריך לטפל בו, לכאורה. זה לפי הגישה הפונקציוניסטית. אז מה עושים עם מי שלא עומד בדרישות התפקודיות? אז כאן אנחנו נכנסים לתפקיד החולה. זה איזשהו קונספט שהאמת נכתב ב-1951, נראה לי על ידי איזה איש, ומה שהוא מדבר על זה שכדי להתמודד עם השיבוש, עם הבעיה שאדם חולה יוצר, זאת אומרת שהוא לא מגיע לעבודה, הוא לא ממלא את החובות שלו, מישהו אחר צריך לעשות את זה, המערכת לא יכולה לעמוד בקצב, אז מה שעושים זה מגדירים עבורו תפקיד זמני, כי כל הזמן צריך להיות לנו איזשהו תפקיד, אז התפקיד הזה הוא נקרא sick role, תפקיד החולה, שזה מעין איזשהו חוזה, הסכם בין הבן אדם לבין החברה, שנדבר עכשיו על מה התנאים של ההסכם הזה. זה איזשהו סטטוס חברתי שנקבע על פרט שהוא לא תפקודי או תפקודית, זאת אומרת, זה לא איזושהי בחירה מודעת בהכרח, אלא פשוט, טוב, אתה לא עומד בדרישות הפרודוקטיביות, יש לך איזושהי סיבה רפואית לדבר הזה, אז אתה בתפקיד החולה, או את. התפקיד הזה מעניק פטור זמני מדרישות החברה, אישור לחרוג מהנורמה, בתנאי ואז כאילו יש שם את הכוכבית, איך מקבלים את האישור המיוחד הזה, אז צריך להראות נכונות, מאמץ, שאיפה וכוונה וכזה, לרצות לחזור לתפקוד בהקדם האפשרי. תפקיד החולה הוא לא בשביל הבן אדם, הוא בשביל המערכת. זה להכניס את הבן אדם לאיזושהי רובריקה כזאת שעושה לנו סדר איפה כל אחד ואחת נמצאים, אז זה עושה סדר למערכת ושומר את המערכת מסודרת. אז החוזה הזה, שהוא בין החולה לבין החברה, זה חוזה שמה שמקבלים בו, כשנמצאים בתפקיד החולה, שזה איזושהי לגיטימציה כזה לסבל שלנו, לקושי, ואיזשהו אישור זמני, לא למלא את החובות השוטפות, כאילו לצאת מהחברה, כזה יכול ללכת לנוח קצת, להירגע, אבל זה זמני. וגם מה שזה נותן זה איזושהי אי אחריות למצב, זאת אומרת, אם אני חולה, אז לא שאני עצלנית או לא רוצה לעבוד או משהו כזה, אני חולה, אז זה בסדר, זה כזה נותן לי אישור עוד פעם זמני, לא, כן, שאני לא אחראית לזה, זה לא אני יצרתי את זה, לכאורה. בעולם הזה זה לא לכאורה, בקיצר אני לא נכנס לעניין הזה, סליחה. החובות אבל, כדי להשיג את הזכויות האלה, אז צריך למלא איזשהם חובות. שני החובות הם אחד, להשיג רצון ולהבריק, כמו שאמרתי מקודם, להראות שאני לא רוצה להיות בתפקיד החולה, אני לא נהנית פה, אני רוצה לחזור לתפקד, אני רוצה להיות חלק מהמערכת. והדבר השני זה לקבל עזרה מקצועית ולמלא את ההוראות שלהם. זאת אומרת, לפנות לרופא, פסיכיאטר, פסיכולוג, נוירולוג, כל הסוגים של הרופאים לכאורה, ולבקש עזרה, ואז לעשות את מה שהם אומרים. זאת אומרת, נגיד אם נתנו לי מרשם לתרופות אנטי-דיכאוניות, לקחת את המרשם הזה, אין לי את האופציה לא לעשות את זה, כי אם אני לא אעשה את זה, זה סימן שאני לא רוצה להבריא, לכאורה.
אמ, אז כן. במחלה אקוטית שאני כזה מצוננת, שפעת או משהו כזה, אז תכלס זה עובד סבבה. הבן אדם חולה בשפעת, הוא מתקשר לעבודה, מודיע שהוא לא יגיע, שזה אומר שהוא מממש את הזכות שלו לפטור, כזה פטור זמני, והבוס אומר לו תרגיש טוב, ומכיר בזה שהוא לא אחראי על זה, הוא לא יצר את זה, ואז בתמורה הבן אדם צריך לקבוע תור, להראות כאילו לבקש עזרה מקצועית, וגם למלא את הרצון שלו להבריא. ואז הוא צריך לקחת את האנטיביוטיקה שהרופא רשם. אין ברירה, זה מה שצריך לעשות, צריך לעשות, הוא אמר, זה מה שצריך לעשות. אלה כללי המשחק, הם אמנם לטעמי האישי לא בריאים ולא לא הדרך להתנהל עם, גם עם מחלות אקוטיות, אבל אפשר לעמוד בהם, או לפחות לשחק כשאנחנו בתוכם כזה, זה כן אפשרי. הבעיה היא שיש לזה מחירים, להיות בתפקיד החולה. מה שאנחנו מאבדים, זה אנחנו מאבדים את הסוכנות שלנו, שזה האג'נסי, שזה אמ, ה, כאילו הבחירה על עצמי, ואת הריבונות על עצמי, ובעצם אני הופכת להיות פסיבית, ונדרשת למסור את האחריות על הגוף שלי, ועל הנפש שלי לידי הממסד הרפואי, לידי אנשי המקצוע ונשות המקצוע. והידע שלי על עצמי מאבד את החשיבות שלו, אין לזה באמת ערך. מחיר נוסף של תפקיד החולה זה האיסור שלי לקבל את עצמי כמו שאני, כי אסור לי לקבל את המצב הזה ולהסכים ולשהות בתוך השפעת אפילו, ולתת לה את הזמן שלה ולתת לגוף שלי את הזמן שהוא צריך כדי להחלים. לא, אני צריכה כמה שיותר מהר להחלים, להבריא. זאת אומרת, אני צריכה לקחת אנטיביוטיקה, להילחם בזה, להתנגד למצב הזה, זה לא לקבל את זה בתור משהו שהוא סבבה. ו... אוקיי. מחיר נוסף זה הלחץ להשתפר, שאני כל הזמן צריכה להיות באיזשהו סטרס כזה, לרצות להבריא, להיות כל הזמן בדבר הזה, ואם אני לא מצליחה, אז אני באיזושהי תחושה של אשמה, בושה, תחושת כישלון, אפילו, זה יכול לעלות אפילו ביום אחד שלא מגיעים לעבודה, כל המחשבות האלה שוואי, אני מאכזבת את כולם, או משהו בסגנון. מה הבעיה עם המודל הזה, של תפקיד החולה? זה שהוא נבנה עבור מחלות זמניות וחולפות, כמו השפעת הזאת שדיברנו עליה, והוא לא יודע, הוא לא יכול להתמודד, הוא לא מתאים למחלות כרוניות, למוגבלויות, לשונויות נוירולוגיות, ועם זאת, עדיין אנשים משתמשים בו בשביל גם לדברים כרוניים ולשונויות. ואז מה שקורה זה שמי שלא יכול ויכולה לעמוד בדרישות האלה לחזור לתפקוד נורמטיבי או להיכנס לתפקוד נורמטיבי, חיים באיזושהי תחושת מאבק, דיסוננס וכישלון, שכל הזמן יש איזושהי תחושה שוואי, אני צריכה להיות כמו אחרים, אני צריכה לתת את הצד שלי, ו, ואני צריכה להסתיר את זה שקשה לי אולי, כל מיני כזה דיסוננס כזה. וזה בעצם משאיר אותנו באיזשהו מלכוד, שזה איזשהו קונספט שעלה לי, שזה ממש הזכיר לי את הספר Catch 22 של ג'וסף הלר, ממש סיפור מוכר, אוקיי, מלכוד זה מצב שהוא פרדוקסיאלי ואבסורדי שלא ניתן להתחמק ממנו, כי יש חוקים או מגבלות סותרים. מה שקורה בסיפור שבספר וגם בסרט כנראה, כן, זה חייל שהוא טייס והוא יכול להשתחרר משירות רק אם הוא רוצה להשתחרר מהשירות, אבל הוא יכול לעשות את זה רק אם יכריזו, יגידו שהוא משוגע.
אבל מצד שני, עצם הרצון שלו להשתחרר מטיסות שמסכנות את החיים שלו, זו תגובה שפויה. ואז ואז אם הוא מבקש להשתחרר, אז הוא מוכיח שהוא שפוי, והחשיבה שלו היא הגיונית, ולכן הוא לא יכול להשתחרר. זה הרעיון התיאורטי של מה שקורה בסיפור הזה. זה תרשים מוויקיפדיה שמסביר את העניין. האם אתה חושש לביטחונך האישי בהטסת המשימות האלו? אם התשובה היא לא, יופי, תמשיך להטיס. אם התשובה היא כן, יופי, אתה צודק. זה הגיוני, ולכן אנחנו לא נשחרר אותך כי אתה לא שפוי. והמלכוד שלנו, של האנשים עם השונות הנוירולוגית, זה שניתן להשתחרר בקטנה, כאילו לא ברמות שונות, תלוי ב-level וברמות תמיכה הדרושות, אז אפשר באיזושהי מידה להשתחרר מהדרישה לתפקוד, אבל כשיש לנו הבחנה שמכריזה שאנחנו או לקויים או סובלים מהפרעה, שמשהו לא בסדר איתנו. זאת אומרת, ההבחנה הזאת נותנת איזושהי לגיטימציה ואישור שתכלס הוא אמור היה להיות אישור זמני, לא למלא את החובות השוטפות, ובעצם אנחנו צריכים כל הזמן לרצות, לא להיות בתוך התפקיד החולה, לרצות להבריא מההבחנה. זאת אומרת, אם יש לי את ההבחנה של אוטיזם, אני צריכה לרצות לא להיות אוטיסטית יותר בשביל לשחק במשחק הזה של תפקיד החולה. וגם לשתף פעולה עם שיטות טיפול שהמטרה שלהם זה ללמד אותי למסך, להתמודד, להיות חלק מהחבר'ה, כאילו להיות כמו כולם. וזה העזרה המקצועית שאני צריכה למלא את ההוראות ולהראות את הנכונות לפעול כדי לשנות את המצב שלי ולהיות פחות אוטיסטית. ואז כזה, אם אני משווה את זה למה שקורה ליוסריאן ב-Catch 22, אז נשאלת כזה השאלה, את חולה? אתה חולה? אם התשובה היא כן, אז יאללה, תתחילי להבריא מהמחלה הזאת, תעשי את המאמץ כדי להשתנות, תקחי את הטיפולים שלנו, תלכו, תעשי את כל הדברים האלה. את לא חולה, כאילו אם את לא רוצה להגדיר את עצמך בתור חולה, ולהגיד שאוטיזם זה מחלה, אז את בבעיה, כי את צריכה להסכים שזה תיוג של חולה או חולה, ואז את צריכה להמשיך גם כן לנסות להבריא מהמחלה הזאת. לא הצלחתי להסביר את זה מספיק טוב, נקווה שהבנתם והבנתם מספיק טוב. אז הקטע הוא בעצם ששונות נוירולוגית היא לא מחלה, זה לא באמת מחלה שאפשר להבריא או צריך להבריא ממנה, היא פשוט חלק מהמגוון האנושי, כמו שיש מגוון ביולוגי, זאת אומרת צבע שונה של שיער, עיניים, גובה, לא יודעת, מבנה גוף, כל הדברים האלה, אז גם יש מבנה מוחי שונה לאנשים שונים. ואז מה שקורה זה אנחנו נדרשים ונדרשות אם אני מצליחה להסתיר את השונות ואת הקשיים שלי, זאת אומרת למסך ולהסתיר את הקושי, אז אני לא נחשבת בתור חולה כזה, אז אני צריכה לחזור לתפקוד מלא. כאילו אין לי תירוץ, אני צריכה להיות חלק לעשות את התפקיד שלי בתוך המערכת, להיות את הבורג שאני. ואם אני מודה שקשה לי ומחצינה את זה, כאילו משתפת את זה, אז מה שעושה זה, שאומרים לי זה, את צריכה לקחת טיפולים שיגרמו לך להיות פחות אוטיסטית, כדי שתוכלי, you guessed it, ללמוד, להסתיר את השונות שלי ואת הקשיים, ואז אני אחזור לתפקוד מלא. תמיד חוזרים לעניין של תפקוד, בגישה הזאת של בגישה הפונקציאליסטית. פה יש איזושהי כזה שיתוף בנושא הזה, אני לא אקריא את זה, אפשר לעשות פאוז. ועכשיו מה שאנחנו נעשה זה נדבר על הגישות הנוירונורמטיביות, לא, סליחה, זה עשה לי קצת בלגן. כן, באופן כללי, אז לגבי שתי הגישות הנוירונורמטיביות, גם הפונקציוליסטית וגם הפתולוגית, הן עושות שיפוט ערכי לפי נורמות ודרישות חברתיות, הן מקדשות אחידות, קצב ותפוקה, פרודוקטיביות, הן דורשות דיכוי של ביטוי עצמי והסתרה של קשיים ושונויות, אין מקום
באמת לשונויות, פשוט להיות בתוך הגישות האלה. מה ההשלכות הרגשיות, מה ההשלכות של הגישות האלה? אז הן יוצרות מרחבים שאינם בטוחים לביטוי אותנטי, אני לא יכולה להיות אני בתוך מערכת שהיא פתולוגית או פונקציאליסטית. ההכרה, שזה othering, כאילו להגדיר חלק מהאנשים הם כמוני, ומי שלא חלק מזה אז הם בחוץ כזה. אז יש פה גם כן את העניין של הדחייה, מי שלא חלק מהמערכת אז הוא נדחה, וכמובן שיש לנו גם אפליה שבילט אין בתוך הדבר הזה. ומי שלא נורמטיבי אז מקבלים איזשהו מסר של את לא בסדר, אתה לא בסדר ואתם צריכים להשתנות. כאילו אם נחזור לסיפור כאן, אתם צריכים לעבור את הטיפולי המרה האלה כדי להיות כמו כולנו. דוגמה. הדוגמה הכי בסיסית, הציפייה שכל התלמידים בכיתה ילמדו את אותו התוכן, באותו הקצב, באותה דרך, עם אותה מורה, עם אותם תכנים, יוצרת איזושהי היררכיה של מי שמצליח להתאים את עצמו לתנאים ולדרישות של המערכת, ומי שלא מצליח או מצליחה להתאים את עצמו לדרישות של המערכת, ומי שלא מצליחים לעמוד בתנאים האלה, בתנאי הצלחה האלה להתמודד עם התנאים הקשים של המערכת החינוך, אז הם מתויגים כבעייתיים וסובלים, ושמה יש להם בעיות כזה, ואז הם סובלים הרבה פעמים מדחייה, מזלזול, מסטיגמות, וזה גורר כל מיני חוסר הצלחה מתמשך כזה, וזה ממש לא הוגן. כי זה לא פייר, פשוט שזה המצב כמו שהוא. אני אוסיף על זה עוד קצת, שזה קצת כמו שהילדים הבעייתיים האלה, הם כמו הציפור קנרי, שאני לא זוכרת איך היא נקראת בעברית, אבל זה הציפור שהיו לוקחים אותה למכרות פחם, וכל עוד היא הייתה שרה, אז הכל היה בסדר, יודעים שאין רמות יותר מדי גבוהות של פחמן דו-חמצני, אני חושבת, או חנקן, לא יודעת, וכשהיא הייתה מתעלפת, אז היה סימן שמשהו לא בסדר וצריך לצאת מהמכרה. אז הילדים האלה הם סוג של נורות אזהרה כזאת, שאומרות לנו, וואי, משהו פה במערכת לא עובד, אבל במקום להקשיב להם, אנחנו מעדיפים להגיד להם, אתם לא בסדר, זה כמו להגיד לציפור הזאת, למה את לא שרה? כזה, את אמורה לשיר, אבל לא נותנים לה את התנאים כדי לשיר, והיא אומרת את זה, ומתעלמים אה, מה, כאילו ממה שהיא מנסה להגיד, ומגדירים אותה בתור שהיא הבעיה. כן, יש פה בלבול. אז איך הגישות הנוירונורמטיביות משפיעות על הרווחה הנפשית שלנו? זה יוצר חוויות חוזרות של כישלון, דחייה והדרה, חרדה, דיכאון, אובדנות, התמכרויות, שחיקה, ערך עצמי נמוך ותחושת נחיתות, לחץ מתמיד להשתנות ולהסתיר את עצמי, להסתיר את הקשיים שלי, להסתיר את המוזרויות שלי, בושה, אשמה, ביקורת עצמית, הפרעות רגשיות, נפשיות וגופניות, זאת אומרת שהן נובעות מזה שלא מקבלים אותי, שאני לא מקובלת בתוך החברה כפי שאני, ואז מתפתחות כל מיני כזה, זה יוצר גם טראומות, כאילו שנבנות אחת על שנייה, עוני, ואסטרטגיות התמודדות ודפוסי התנהגות שהם לא מיטיבים, שהם לא באמת טובים ובריאים לי, אבל אני משתמשת בהם כדי לנסות לשרוד בתוך המערכת הנוירונורמטיבית, basically. ויש עוד הרבה דברים. הסיכום ביניים. הגישות הנוירונורמטיביות, הגישה הפתולוגית, בגישה הזאתי, שונות היא מחלה שצריך להבריא ממנה, בגישה הפונקציאליסטית, שונות היא הפרעה למערכת שצריך לתקן אותה, גישות נוירונורמטיביות שמות את צרכי המערכת בראש סדר העדיפויות, גם על חשבון רווחת הפרט. כן, הפרט פה לא כזה חשוב, כמו שצרכי המערכת, מי זאת המערכת הזאת. ובמסגרת גישות אלו, הגישות הנוירונורמטיביות, מי שנוירודייברג'נט נמצאים בתוך איזשהו מלכוד. גם אנשים עם מחלות כרוניות ומוגבלויות אחרות, אנחנו בתוך מלכוד.
כי כדי לקבל תמיכה אנחנו צריכים לשאוף להפסיק להיות מי שאנחנו, ולקבל את טיפולי ההמרה שמנסים לשנות, להפוך אותי לפחות אוטיסטית, ופחות הפרעת קשב וריכוז, במקום לראות את הטוב של זה, ותכף, בהמשך נדבר על זה קצת יותר לעומק. וכן, יש דרך אחרת, לא חייבים להסתכל על הדברים לפי הגישה הפתולוגית או הפונקציאליסטית, יש נקודות מבט אחרות שאנחנו תכף, במצגת הבאה, אנחנו בעצם נוכל לדבר עליהן. החלטתי לשים פה איזשהו כזה ממש קטע מתוך שיר שמתאים פה כזה. אני לא אקריא את זה כרגע, אבל כן, זה מדבר על זה שאנחנו, יש את השני דרכים האלה, ואנחנו יכולים לבחור את דרך שהיא אחרת ממה שהיא הדרך של המיינסטרים. ובמצגת הבאה נדבר על הדרכים החלופיות, ונתמקד גם באחת מהן, וממש נדבר על איך אפשר ליישם אותה בחיים שלנו. אז תודה שהקשבתם, ונתראה במצגת הבאה.